Oh, they come. Coming. They know him. Yeah. Okay, one. Oh my God. That's right. You don't like me. נו, עכשיו שהתחלתי אז אתה כבר לא יורק עליי. הפיל הזה פיתח, פיתח שיטה. מי שלא נותן לו אוכל ומצלם אותו, הוא פשוט יורק עליו כמו שאתם רואים. זה פילה בשימור, בטח עלתה על מוקש או חוואים. יש פה אי פילה או פיל מקומי. אלה אפריקאים. Salt.